ערב טוב לכולם, שלום שלום, שמי ארז בטט, ברוכים הבאים לחוק האחד, פרק 26. זה אומר שאנחנו משדרים כבר חצי שנה ברציפות, לעניות דעתי לא פספסנו אפילו שבוע אחד, ואני רוצה בהזדמנות הזאת באמת להודות לכל הצופים, לכל מי שנותן לי פידבק על התוכנית הזאת, לכל מי שבא באופן יחסית קבוע כל יום רביעי. היום אנחנו מתכונת טיפה מצומצמת, גם בגלל שזה חג, ואולי בגלל ההזהרה שנתתי, שאני אחזור עליה כרגע. היום אנחנו הולכים לדבר על דברים שקשורים ביהדות, על מה קרה במעמד הר סיני, כל מיני דברים כאלה, עשרת הדיברות, למאמיני דת היהדות, זה יכול להיות דברים שירגישו קצת בעייתיים. אז אני רוצה לומר לכל מי שצופה בזה בבית, או שהולך לבית כנסת, או ש... זאת אומרת, הדת היהודית היא חלק נכבד מאוד מחייו, או נכבד חלקית, שלמרות כל הדברים שאנחנו נציין היום, אין סתירה בין מה שנלמד לבין החשיבות של האינפורמציה והידע והתפקיד שלנו בתור העם העברי שהעביר את כל המסורת הזאת והעביר את כל הידע הזה שהעברנו, והידע לא היה עובר אלמלא התפילות ואלמלא האמונה, כך שבלי שום קשר למה שנלמד היום, אני חושב שאפשר להפריד בין הדברים, אבל אני כן חושב שלאנשים מסוימים, במיוחד אנשים שמסתכלים על חוק האחד וממש נכנסו לזה, אם נכנסתם ממש לזה, זה יכול לגרום איזשהו כזה, ובמקרים ממש ממש קיצוניים, אפילו איזשהו משבר זהות, משבר אמונה כזה או אחר, ואני מקווה מאוד שלאף אחד זה לא יקרה, אבל אם זה יקרה, אז בסופו של דבר, כשתיצאו בצד השני, אני חושב שהדברים יהיו בסך הכל מגועצים יותר. אז without further ado, אני אומר שפשוט נצלול פנימה. אם יש למישהו שאלה, פשוט יש לנו המון המון אינפורמציה לעבור עליה. אנחנו לא נסיים הכל היום. לפי דעתי, אנחנו לא נגיע לישוע היום, ישועה. אבל בואו נרוץ עם זה ונראה לאן נגיע. ותמיד יש שבוע הבא. בסדר? שלום אביב. אהלן. יופי. בסדר, אז בואו נצלול פנימה. אז אנחנו קופצים לסשן מספר 16. בסשן מספר 16, דון ניסה להבין קצת יותר. תסקרבו, תעשו את כל הדברים שצריך. דון ניסה להבין קצת יותר על כל מה שקורה עם אוריין. מתי אוריין, הקבוצת פלנטה הזאת שמקוטבים שלילית ומנסים להגיע לכדור הארץ על מנת לכבוש, על מנת לשעבד, על מנת שאנשים יעבדו עבורם, לפעמים מבלי לדעת. והוא ניסה להבין מתי הם הגיעו בפעם האחרונה. ודיברנו בפעם שעברה ובפעם שלפני על הנושא של הקוורנטין, של הסגר, של מועצת שבתאי, והנה שאלה שקשורה בנושא. אז אנחנו מתחילים מ-16.13. דון שואל, well, the Confederation established its quarantine, I understand, 75,000 years ago. Has the Orion group been attempting to contact any part of this planet prior to that, or did they, how long have they been attempting to contact this planet? אז הוא בעצם שואל, הוא אומר, רגע, אני מבין שהקונפדרציה, ועכשיו אנחנו מבינים, אנחנו באמת שאלנו את עצמנו, אמרנו, מי יצר את הסגר? אני לא כל כך זכרתי, ושבוע שעבר גם למסקנה שזה הקונפדרציה. ואלמלא הקונפדרציה היו נוחתות פה חלליות על ימין ועל שמאל של כובשים כאלה ואחרים. אז תודה לקונפדרציה על מעשיהם. ואם הם, זאת אומרת, מסתבר מהשאלה הזאת, אני לא זכרתי, שהם התחילו את הסגר לפני כ-75,000 שנה. עכשיו, מישהו זוכר
את המספר הזה, 75 אלף שנה, באיזה הקשר אחר הוא נאמר, ב-Law of One, מישהו זוכר? 1, 2, 3, דינה... מה? כן. כן, גלית. כן, אני זוכרת. מה אומרת? זה היה בהקשר של המימד שלנו. איזה תותחית. איזה תותחית. 75 אלף שנה זה הזמן של ממד הדחיסות השלישי. ה-third density. כל שאר הממדים הם נמדדים במיליוני שנים. דיברנו על זה שהממד השלישי הוא כבלינק אוף אן איי ביחס לאחרים, בגלל שזה ממד הבחירה. אז כל הכבוד, גלית, באמת, יפה שזכרת. אז זה גם הגיוני שהקונפדרציה, בגלל שזה ממד הבחירה, היא תעשה את הסגר בזמן הזה, על מנת שזה יאפשר לאנשי כדור הארץ לבחור את הבחירה שלהם, חיובי או שלילי, בלי התערבות חיצונית. אז זה מה שדון מנסה להבין. ורע עונה, I'm Ra, approximately 45,000 years ago, an attempt was made. It was not successful. Approximately 2600 כוכבית, תכף נבין למה, years ago, the group sent an entity of social memory complex to this planetary sphere. This effort met with some success, but was in the space-time continuum lessened in impact. Since approximately 2300 years ago in your measurement, this group has constantly been working upon the harvest just as the Confederation. עכשיו, כל פעם שהוא אומר פה 2600, הוא בעצם מתכוון 3600, וכשהוא אומר 2300, הוא מתכוון 3300, אוקיי? הוא תיקן את זה, הוא תיקן את הטעות הזאת בסשן הבא, בתחילת הסשן. אז אני אתרגם את זה לפי התיקון. הוא אומר שלפני בערך 45 אלף שנה, אוריין גרופ ניסו להגיע לפה וללא הצלחה, ולפני בערך 3600 שנה, הם גם שלחו איזושהי ישות of social memory complex, זאת אומרת איזשהו ישות מתוך זיכרון חברתי, מקבץ תודעתי של זיכרון חברתי אל כדור הארץ, והייתה איזושהי הצלחה, אנחנו נבין קצת יותר איזה הצלחה הייתה, אבל ההצלחה ככה עם הזמן, מה שנקרא, נפגעה, זאת אומרת, נחלשה. ההשפעה שלה נחלשה. ואז הוא אומר שלפני כ-3300 שנה, ה-Hawaiian Group, בדיוק כמו הקונפדרציה, עובדים קשה, עובדים קשה על הקציר. עכשיו, זה יכול בעצם להגיד שני דברים. יכול שהוא מנסה להגיד פה שהם עובדים קשה על הקציר, אז הם מנסים כל הזמן להגיע, או מנסים כל הזמן ליצור קשר על ידי ישויות מחשבה וכל מיני כאלה, כל הדברים שלמדנו. או שהוא מתכוון שב-3300 שנה האחרונים הם מרוכזים במשהו אחר, ולכן הם לא באו לפה. אני חושב שזה יותר הראשון מאשר השני. כי אנחנו כן יודעים שהם כל הזמן מנסים להגיע. אני רוצה להביא ספר ששלפתי מהספרייה אתמול או שלשום, והשארתי על השולחן, אז אתם באים איתי. הספר הזה נקרא סדר עולם רבה וסדר עולם זוטה. זה ספר כמובן, ספר קודש, וזה ספר שמה שהוא עושה, אחד המשימות שלנו כעברים, הוא לתעד את כל מה שקרה מאז הבריאה. והספר הזה למעשה הוא נותן לנו טבלאות כאלה ואחרות, והטבלאות האלה ממש אומרות לנו בצורה מאוד מאוד מדויקת, מי נולד מתי, מי נולד מתי, מה בדיוק קרה לפני מה. אני אראה לכם דוגמה. תראו, זה ממש ממש טבלאות. האדם הראשון נולד בככה וככה, כמה שנים לבריאה, כמה שנים הוא חי, כל הדברים האלה. זה ממש ספר שלם מלא באינפורמציה
של, אני תמיד אומר, של בינטולוגים, תמיד אוהבים את הזמן, לספור מה קרה לפני מה, כל, כמה זמן כל אחד חי. ובספר הזה, בואו ננסה להביא, מי, מישהו יודע מה קרה לפני, רא אומר, שלפני בערך 3,300 שנה, האוריין גרופ מנסים באופן אינטנסיבי לעבוד על ההרווסט. מישהו יודע מה קרה לפני בערך 3,300 שנה? אתן לכם רמז? זה קשור לחג שבו אנחנו נמצאים. יציאת מצרים. יציאת מצרים קרתה לפני 3,334 שנה. זאת אומרת שהאינפורמציה שרן נתן לנו פה עכשיו, שלפני 3,600 שנה ישות מאוריין הגיעה לפה לפלנטה ועשתה איזשהו משהו, זה קרה בדיוק בזמן של יציאת מצרים. בין הזמן שהיא הגיעה עד זמן יציאת מצרים, ומאז דברים אחרים קורים. זאת אומרת, ובואו ננסה להבין קצת יותר במה מדובר, ואנחנו כבר יודעים, יש לנו ספוילר שזה קשור אלינו. אז דון שואל, can you name the entity that they sent here 2600 years ago, 2600 years ago, ושוב, the correct time frame is 3600 years ago. אני פשוט אתרגם את זה עכשיו לזמנים הנכונים, כי אנחנו יודעים שראתי כן את זה. אתה יכול בבקשה להגיד לי מה השם של הישות שהם שלחו לכאן לפני 3,600 שנה? ושימו לב מה הוא עונה, הוא אומר, I'm Ra, the entity named by your people, יהווה. י' ה' ו' ה', יהווה. עכשיו, Ra זרק פה איזשהו רמז, ודון לא עלה על זה. הוא אמר, הישות הזאת נקראה על ידי אנשי כדור הארץ, יהווה. או יהווה. ודון לא עלה על זה שהוא, זאת אומרת, זה לא השם של הישות. מה הוא אמר? הוא אמר, אנשים של כדור הארץ קראו לה יהווה. הוא לא אמר שזה השם שלה. בואו נשים לב מה קורה הלאה. דון קופץ פה. הוא כזה אומר, זה הזכיר לו כזה משהו. אתם מכירים שמישהו אומר משהו, זה מזכיר לכם משהו? הוא אומר לו, can you tell me the origin of the Ten Commandments? הוא כנראה חשד פה במשהו. הוא אומר לו, אתה יכול בבקשה להגיד לי את המקור של עשרת הדיברות. וראה עונה, I'm Ra, the origin of these commandments follow the law of negative entities impressing information upon positively oriented mind-body-spirit complexes. The information attempted to copy or ape positivity while retaining negative characteristics. הוא אומר, המקור של עשרת הדיברות למעשה הולך אחרי חוק חוקים של ישויות מקוטביות שלילית שמנסים להטביע אינפורמציה על ישויות בקוטביות חיובית בצורה מתוחכמת כזאת. האינפורמציה שנמצאת בעשרת הדיברות מנסה לחכות או להעתיק אינפורמציה חיובית, אבל משאירה בתוכה איזשהו לא מסרים, אלא תכונות שליליות כאלה ואחרות. אנחנו נבין אותם קצת יותר. ודון מיד שואל, what was this done by the Orion group? האם Orion עשו את הדבר הזה? וראה עונה, this is correct, זה נכון. ודון שואל, what was their purpose in doing this? למה הם עשו את זה? I'm Ra, the purpose of the Orion group as mentioned before is conquest and enslavement. This is done by finding and establishing an elite and causing others to serve the elite through various devices such as the laws you mentioned and others given by this entity. בעצם מסביר לו, אומר לו דבר כזה. המטרה של אוריין היא תמיד לכבוש ולשעבד ישויות אחרות. ככה זה עובד, תמיד פירמידה. איך עובד את הפירמידה? כל מי עולם בפירמידה מלקק למי שלמעלה, סליחה על הביטוי, חרבן על מי שלמטה. ככה זה בקורפרט אמריקה. לפחות בקורפרט אמריקה שהיה אז. ועדיין יש הרבה הרבה חברות כאלה, כמו HP, Hewlett Packard שעבדתי בה. כל מיני חברות כאלה של מה שנקרא של פעם כזה. וזה ככה בצבא. ככה זה בצבא.
אתה הבוס של מי שמתחתיך, ואתה עושה את כל מה שמי שמעליך אומר לך. והוא מסביר שאוריין עושים את זה על ידי מציאה של אנשים שרוצים להיות למעלה. עשה לך שרי עשרות, שרי מאות ושרי אלפים. כל הרעיון של לשים אנשים למעלה וכולם משרתים אותם. כל הרעיון, מי היו האנשים שהם היו העילית אצל בני ישראל? בני לוי, בני לוי היו העילית. מי זוכר מה קרה ב... בוא נעשה את השאלה השנייה ואז נדבר קצת על עשרת הדיברות, את השאלה הבאה ונדבר קצת על עשרת הדיברות. אז הרעיון הוא שהחוקים האלה נועדו לגרום למצב שיהיה איזושהי פירמידה, שיהיו אנשים שהם הבוסים, הם קובעים החלטות, והם משרתים כמובן, אם לדעת או בלי לדעת, ישות אחרת שהיא מעליהם, וכולם משרתים אותם, וככה כל האנרגיה, מה שנקרא, עולה למעלה. דון שואל, was the recipient of the laws, of the Ten Commandments, positively or negatively oriented? הוא שואל פה על משה, האם זה שקיבל את עשרת הדיברות, האם הוא היה מקוטב חיובית או מקוטב שלילית? תסלחו לי, אני פתאום נזכרתי ששבוע שעבר, שהווליום היה גבוה מדי, אז אני אוריד אותו, ואני מקווה שזה יעזור. חבל שלא זכרתי מההתחלה, לא חשוב. אני כזה צועק בהתלהבות. אז הוא בעצם שואל על משה, האם הוא היה מקוטב שלילית או מקוטב חיובית, וכל מי שרוצה לדעת ואוהב את משה רבנו עכשיו במתח, אז ככה דרם רול וראה עונה, the recipient was one of extreme positivity. הוא היה מקוטב חיובית בצורה קיצונית, אז לכל מי שאוהב את משה רבנו לא צריך להתבאס. וראה ממשיך. הוא היה מקוטב חיובית, was one of extreme positivity, thus accounting for some of the pseudo-positive characteristics of the information received. As with contacts which are not successful, this entity, vibratory complex Moshe, did not remain a credible influence among those who had first heard the philosophy of one, and this entity was removed from third density vibratory level in a lessened or saddened state. Having lost what you may call the honor and faith which with which he had begun the conceptualization of the law of one and the freeing of those who were of his tribes as they were called at this time space. מה שהוא אומר פה הראה זה דבר מאוד מעניין. הוא אומר משה היה מקוטב באופן חיובי בצורה קיצונית, ולכן האינפורמציה שעברה, כאשר אנחנו קוראים את עשרת הדיברות, וכאשר אנחנו קוראים את החוקים ואת כל הדברים האלה, יש בהם הרבה הרבה חיוביות, אוקיי? הוא אומר, כמו כל תקשור שהוא לא מוצלח, כמו כל איזושהי מערכת יחסים של העברת אינפורמציה שלא מסתיימת בצורה מוצלחת, משה לא נשאר דמות שמאמינים לה בקרב האנשים, בקרב בני ישראל. וכשהוא מת, כשהוא עזב את הממד השלישי, הוא היה באיזשהו מצב של מה שנקרא דרגה נמוכה יותר, או רם גם משתמש במושג פה, saddened state. הוא היה מצב של עצב, הוא היה עצוב, בגלל שהוא איבד את הכבוד ואת האמונה של האנשים, של השבטים. עכשיו, מה אנחנו יודעים על משה? אנחנו יודעים על משה שהוא לא נכנס לארץ כנען. ולפי הסיפור, אנחנו יודעים שהוא לא נכנס לארץ כנען בגלל שהוא, אם אינני טועה, זה בגלל שהוא, אם מישהו זוכר מה היה זה, מה אומרת דינה? הוא ביקש שהוא היכה בסלע. בדיוק, הוא היכה בסלע, סלחו לי. בגלל שהוא היכה בסלע ולא דיבר על הסלע, הוא היכה בסלע עם המקל. לפי רא רומז פה, שהיה פה משהו אחר שקרה שם. שהסיבה שמשה למעשה איבד את ה... הוא לא נכנס ל... הוא לא אומר את זה במדויק, אני עושה ככה פרפרייזינג, אבל משה למעשה איבד את השליטה, הוא איבד את המקום של השלטון, בגלל ש...
בגלל שלמעשה הוא למעשה הפסיק, הוא קלט שמשהו לא בסדר, הוא קלט שמשהו לא נכון שם, הוא ניסה לשנות את האינפורמציה, הוא איבד את האמון, הוא איבד את האמון של האנשים, והיה שם איזשהו משהו שהוא לא לפי הסיפור שאנחנו יודעים. בוא נגיד ככה, בוא נמשיך וננסה להבין כמה שיותר במה מדובר. לצערי אין פה הרבה אינפורמציה. דון לא שאל המון על העניין הזה. אז יש אינפורמציה ואנחנו ננסה ככה לדלות כמה שיותר, אבל היה פה, בוא נגיד שהלוואי והייתי חלק מהקבוצה הזאת, בגלל שאני חושב שאם דון היה מבין את המשמעות של הדבר הזה, הוא היה שואל הרבה יותר שאלות, בגלל שאני חושב שהתובנות מהדבר הזה, יש בהם, קודם כל, אינפורמציה שיכולה ממש לשחרר המון המון אנשים. ושנית, כל הרעיון של החיכוך בין הנצרות ליהדות, והרבה אנימסדי, הרבה ריב ומדון והרבה שנאה, לעם היהודי, אתה יכולה להימנע, או לפחות אינפורמציה שיכולה למנוע אותה בעתיד. עכשיו, מה קרה למעשה בהר סיני? מי שזוכר את הדרשה, כפה עליהם הר כגיגית. הנה, אתם עומדים מול הר, אתם נמצאים 3,300 שנה אחורה. אז למעשה אנחנו פה מדובר בזמן שאנשים מאמינים בהרבה הרבה אלים, וברגע שמישהו רואה, זאת אומרת זה לא זמן של מדע ומבינים בדיוק מה קורה, ואם מישהו פתאום רואה איזשהו נס, איזשהו משהו שהוא לא יכול להסביר, כמו איזה ישות שמגיעה לו, ישות אור שמגיעה לו, כמו שרע הגיע למצרים, או איזשהו מישהו עושה לך איזה נס, אז בטח שאתה תאמין שזה אלוהים. ופתאום ההר מתחיל להוציא אש ותמרות עשן, וקולות מזעזעים, כל הסיפור של הר סיני, אם אנחנו קוראים את הסיפור הזה, הוא לא סיפור שמח, הוא לא סיפור של אהבה, כולם הרגישו אהבה עצומה ונשטפו באהבת הבורא. זה היה משהו מפחיד, אנשים פחדו, הם שמעו את האש ותמרות השן, והם פחדו, אמרו למשה, מה עשית לנו? מה הבאת לנו? מה הבאת אותנו? הם רצו לברוח, אמרו לארון, אם אני טועה, לא, אולי הייתי צריך לקרוא את מעמד הר סיני לפני הפרק הזה, תסלחו לי, אבל זוכר דברים מילדות, ומכל מה שאני, במשך השנים בבתי הכנסת, גדלתי הרי בסביבה אורתודוקסית. אז זה לא היה משהו נעים, ומה קרה, חיכו למשה, לא הגיע, משה יורד עם לוחות הברית, רואה, לפחות לפי הסיפור, תכף נבין שזה גם זה לא היה בדיוק היה מדויק, רואה את העגל, שובר את לוחות הברית, ואז מה אומר לו, לכאורה, במרכאות, יהבה, הישות הזאת שבני ישראל קראו לה יהבה, אומר לו, לך תהרוג את בני לוי, ושלושת אלפים מבני לוי נהרגו באותו יום. נכון? 3,000 איש, משהו כזה. תסלחו לי על אי הדיוקים, אבל הרעיון בעינו עומד. זה לא היה איזשהו אירוע משמח. זה היה אירוע של כבוד ושל עירה ושל... אבל זה היה, עכשיו מעבר לזה, זה היה אירוע שלמעשה ברמה מסוימת היה בכפייה. כשאנחנו חושבים על זה, כל האירוע למעשה שולל את הרעיון של הרצון החופשי. הוא נעשה באיזשהו מקום בגלל היציאה ממצרים. אני הוצאתי אתכם ממצרים, אתם הייתם צריכים, המצרים באו לשעבד אתכם, הם באו, זה, אני עשיתי לכם איזשהו נס, אתם חייבים לי. זה כל הנושא של ההגדה. דרך אגב, מישהו שם לב שמשה לא מופיע אפילו פעם אחת בהגדה של פסח? אפילו פעם אחת שמו אינו נזכר? וזה אולי מסביר לנו למה. אולי. אז בואו נמשיך ונראה מה עוד שואל. If this entity was positively oriented, אם משה היה מקוטב חיובית, איך אוריין יצרו איתו קשר? How was the Orion group able to contact him? הרי אמרנו שאם אתה לא פותח פתח, הם לא יכולים ליצור איתך קשר. הם לא יכולים לעשות שום דבר למעט, מה שנקרא, לשלוח לך פה, מחשבה שם. ורעוני, I'm Ra, this was an intensive, shall we say, battleground between positively oriented forces of confederation origin and negatively oriented sources.
The one called Moshe was open to impression and received the law of one in its most simple form. However, the information became negatively oriented due to the people's pressure to do specific physical things in the third density planes. This left the entity open for the type of information and philosophy for of a self-service nature. רם מדבר פה קצת ברמזים, אז קצת קשה להבין, הוא מדבר פה בצורה קצת מופשטת, אבל מה שהוא אומר פה, שלמעשה היה פה משהו מאחורי הקלעים, היה פה איזושהי מריבה, מלחמה מאוד אינטנסיבית, בין הכוחות של הקונפדרציה, ובין ישויות שמכותבות באופן שלילי. ובאותה תקופה בכדור הארץ, בעוד שבועיים מתחילה תוכנית של המעט עובדיה על שייך, שנקראת נעשה שלום, שבה הוא יתחיל ללמד אתכם את ספר חנוך. איפה ספר חנוך? הוא לא פה. אבל ספר חנוך, גם הוא על השולחן, בסדר. ספר חנוך הוא ספר שמשום מה לא נמצא בתנך, אבל הוא ספר מאוד מעניין, כי הוא מספר לנו קצת על מה שקרה אז, באותה תקופה של האדם הקדמון, על פני כדור הארץ. ואנחנו לומדים שהיה הרבה ישויות שלא היו בני אדם באותו זמן על פני כדור הארץ. והיה כל מיני בלגנים שקרו, זה לא היה כמו היום שכולנו מחוברים ואינטרנט, ומספיק שתהיה איזשהו נחיתה של איזשהו משהו, כולם רואים את זה בפייסבוק. זה לא עובד ככה. אז הוא מסביר שמשה היה בן אדם מאוד סביל, מאוד פתוח להטבעת אינפורמציה, אנחנו מכירים אנשים כאלה. והוא אומר, הוא קיבל את חוק האחד בצורה הפשוטה ביותר שלו. כולנו אחד, אהבת הזולת, כל הדברים האלה. עכשיו אנחנו יודעים שמשה גם גדל בארמון, אז יכול להיות מאוד שהוא קיבל שם את האינפורמציה. אנחנו יודעים שהוא היה 40 שנה במצרים, ואז 40 שנה הוא הלך למדיין, שזה מה שנקרא הפריפריה של מצרים, ואז הוא חזר, ו-40 שנה עוד להוציא את 120 למצרים, ואז 40 שנה במדבר איתם. אז 120 שנה. אז רא אומר שהוא היה הוא היה פתוח לאינפורמציה, והאינפורמציה שהוא קיבל, הוא קיבל אותה בצורה מאוד חיובית, אבל היא נהייתה לאט לאט שלילית, בגלל שהאנשים לחצו עליו לעשות כל מיני דברים. עכשיו אנחנו יודעים שיש סיפורים, תביא לנו אוכל, תביא לנו פה, תביא לנו שם. רע לא אומר לנו בדיוק איזה דברים, ולצערי דון לא שאל. אבל הנה מה שדון כן שואל, הוא אומר, it would be unlikely an entity fully aware of the knowledge of the law of one to ever say thy shall not. Is this correct? בעשרת הדיברות, ורע עונה, this is correct. השאלה והתשובה פה היא מאוד פשוטה. בעשרת הדיברות יש לנו, בכלל יש לנו בכל המצוות של היהדות, יש לנו מצוות עשה ומצוות לא תעשה. ובעשרת הדיברות יש לנו לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברעך עד שקר, עד שקר, כל הדברים האלה. ובאנגלית אומרים, thy shall not kill, thy shall not, thy shall not. לא תעשה משהו. ודון שואל, האם זה נכון להגיד שישות שבאמת באמת מבינה את חוק האחד, ומתנהגת בצורה שהיא חיובית, לא תגיד אף פעם, לא תרצח, לא תנאף, לא תעשה איתי, אף פעם לא תגיד thy shall not. למה? כי ברגע שאתה אומר למישהו לא לעשות משהו, אתה שולל את הבחירה החופשית שלו. ורא עונה, זה נכון. וזה אומר לנו שלכאורה, עשרת הדיברות זה משהו טוב, לא תרצח, לא תנאף, דברים לכאורה רעים. שאסור לעשות, אבל עצם העובדה שנאמר לנו לא לעשות אותם, זה כבר אומר לנו איזשהו רמז. אני גדלתי, כמו שאמרתי לכם, בסביבה אורתודוקסית, ואני אף פעם לא התחברתי עם היהדות בילדותי, ואני זוכר בגיל 8 החלטתי שזה לא הגיוני לי, ואין אלוהים, ואני זוכר שגם הבאתי את זה בצורה כזו או אחרת, ואז הבנתי שלא כדאי להביע את זה.
וככה הדברים נמשכו, וכשקראתי את חוק האחד, לא קראתי את זה בכלל, קראתי דברים אחרים בחוק האחד, לפני, הרבה לפני שהגעתי לזה, ופתאום הייתה לי את, מה שנקרא, את ההוראות הרוחנית, אז פתאום, כאילו, מחוק האחד, פתאום ממש דברים התעוררו אצלי. ואז שקראתי את הדברים על, על היהדות, זה כל כך התחבר לי, בגלל שכל הרעיון שכל החוקים האלה והמצוות של כן לעשות ולא לעשות, אף פעם לא דיברו אליי, ותמיד רציתי את החופש שלי, ואני מרגיש שלפחות מבחינתי, זה היה משהו ש, שלא, לא הסתדר לי עם הוויברציה שלי, עם מי שאני. אז זה היה משהו מאוד עמוק עבורי. פה אנחנו מפסיקים עם סשן מספר 16, ואנחנו נקפוץ קדימה, המון המון המון, לסשן מספר 60, בגלל שיש משהו שדון שאל שם שקשור לזה, ואז אנחנו נחזור אחורה לסשן מספר 24, ונמשיך ככה הלאה. אני קופץ מכל מיני מקומות, אבל תסלחו לי, כי אני רוצה לתת לכם תמונה קצת יותר כוללת. אז בסשן מספר 60, דון שואל את רע, משהו מאוד מאוד מעניין, הוא שואל אותו, איפה לוחות הברית? לוחות הברית הרי היו, שמו אותם בקודש הקודשים, שבאנגלית זה נקרא The Ark of Covenants. איך אומרים Ark of Covenants בעברית? מישהו יודע? תיבת Ark of Covenants. לוחות הברית. כי קובננס זה ברית, וארק זה תיבה, תיבת הברית. לא יודע. אבל אנחנו יודעים במה מדובר. מדובר בדבר הזה שהיה בקודש הקודשים, שהיו לו שני קרובים, ולכאורה לוחות הברית היו שם. אז דון שואל פה את רע על הדבר הזה. הוא אומר, thank you, על משהו אחר. I don't know if this question will result in any useful, usable direction, but I think I must ask it. What was the Ark of the Covenant? And what was its use? הוא שואל אותו, מה היה קודש הקודשים הזה? ומה היה השימוש שלו? בית המשכן, תודה. בית המשכן? מעניין, בלה. מעניין, טוב. ארון הברית. ארון הברית, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, ארון הברית. ומשה כן מוזכר בהגדה. והאמינו בנכון, והאמינו בנו שעבדו. מעניין. מעניין. מישהו אמר לי היום, מישהו בעל ביגוד חרדי אמר לי שמשה לא, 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 אולי זה בגרסאות שונות, מעניין, שמשה לא מוזכר בהגדה, שזה מה שידעתי, אבל הזכיר לי. טוב, בקיצור, שואל אותו, איפה ארון הברית? מה זה ארון הברית הזה? מה היה השימוש שלו? וראה עונה, I'm Ra, the Ark of the Covenant was that place wherein those being most holy, according to the understanding of the one called Moshe, were placed. The article placed therein has been called by your people's two tablets, called the Ten Commandments. They were not two tablets. There was one writing in scroll. This was placed along with the most carefully written accounts by various entities of their beliefs concerning the creation by the one creator. אני אתרגם ואז אמשיך. הוא אומר, ארון הברית היה איזשהו מקום שעל פי משה הוחליט לשים בו את הדברים שהיו להם הקדושים ביותר. בדיוק כמו שבבית כנסת, בתוך ארון הקודש, אנחנו שמים את ספרי התורה. והוא אומר, הפריט שנמצא בתוך ארון הברית, נקרא על ידי האנשים על הפלנטה שלכם לוחות הברית, אבל למעשה הם לא, שהיו בהם את עשרת הדיברות, אבל למעשה זה לא היה שתי לוחות, זה היה מגילה, מגילה אחת, סקרול, קלף אחד. והוא אומר, זה היה יחד, בתוך ארון הברית, יחד עם כל מיני most carefully written accounts by various entities, כל מיני כתבים של דברים שקרו בצורה, כתבו אותם בצורה מאוד מאוד זהירה, בין אם לטובה, בין אם לא. על דברים שהאמינו שקרה בבריאה על ידי היוצר האינסופי. במילים אחרות,
רע רומז לנו שהתנ"ך, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, או לפחות, לא התנ"ך, אבל הסיפורים, סיפור הבריאה, כל הדברים האלה, היו בתוך ארון הברית, ביחד עם עשרת הדיברות, שהיה למעשה קלף. ואז הוא ממשיך ואומר, "This ark was designed to constitute the place where from the priests, and you would call those distorted towards the desire to serve their brothers, could draw their power and feel the presence of the one creator. However, it is to be noted that this entire arrangement was designed not by the one known to the confederation as Yahweh, but rather was designed by the negative and by negative entities preferring this method of creating an elite called the sons of Levi." פה זרק אותנו כאן, עכשיו אני דילגתי קדימה, אז אני מה שנקרא הולך לעשות לכם ספוילר שאנחנו נבין אותו אחר כך, כי אם היינו הולכים לפי הסדר, זה היה מבלבל עוד יותר, בגלל שדון לקח לו זמן להבין מה קרה פה. בקונפדרציה, בקונפדרציה של הפלנטות בשירות היוצר האינסופי, הקונפדרציה שרה חבר בה, ישנה ישות בשם יהבה, ישות מקוטבת חיובית, הייתה ישות מקוטבת שלילית שלא רצתה לתת את שמה ועשתה את כל הבלגן הזה עם בני ישראל. מה אמרה להם? מה השם שלי? השתמשה בשם של הישות מהקונפדרציה. קוראים לי יהבה. עכשיו, סיבך את העניינים פה. אנחנו נבין את זה קצת יותר אחר כך. אז רע אומר פה דבר כזה. הוא אומר, ארון הברית היה בנוי כדי שהכהנים יוכלו להשתמש בו כאיזשהו כלי, כדי לשאוב ממנו איזשהו כוח רוחני, ולהרגיש את הנוכחות של היוצר האינסופי, של היוצר. אבל הוא פה מזכיר לנו, הוא אומר לנו, אני רוצה, חשוב לציין, שכל הסיפור הזה של יצירת ארון הברית, לא נעשה על ידי יהבה האמיתי שהוא מהקונפדרציה, אלא על ידי הישויות מהקוטביות השלילית שרצו ליצור אליט, רצו ליצור אליטה, אליטה אומרים בעברית, נכון? רצו ליצור אליטה שקראו להם בני לוי. בני לוי היו האליטה שכולם צריכים להביא להם כסף והם משרתים לכאורה את האחרים. Don ממשיך, was this device for communication then? You said they also drew power from it. What type of power? How did this work? אומר לו, מה זאת אומרת? זה היה כלי תקשורת? כאילו, איך הם שאבו ממנו כוח? הנה דון הפיזיקאי, מנסה להבין את התכלס. I am Ra, this was charged by means of the material with which it was built, being given an electromagnetic field. It became an object of power in this way, and to those whose faith became that untarnished by unrighteousness or separation, this power designed for negativity became positive, and is so to those truly in harmony with the experience of service to this day. Thus the negative forces were partially successful, but the positively oriented Moshe, as this entity was called, gave to your planetary peoples the possibility of a path to the one infinite creator, which is completely positive. This is common with each of your orthodox religious systems, which have all become somewhat mixed in orientation, yet offer a pure path to the one creator, which is seen by the pure seeker. מה שרע אומר פה זה דבר כזה. הוא אומר, תראה, קודם כל ארון הברית זה היה כלי מסוים, שבגלל הצורה שבה הוא נבנה, בדיוק כמו שאמרנו שאפשר לבנות פירמידה בצורה מסוימת, שהיא תשאב אנרגיה בצורה מסוימת, אותו דבר, ארון הברית שאב אנרגיה בצורה מסוימת, בצורה כזאת שיכולת ממש לקבל ממנו אנרגיה. אבל, הוא אומר, האנרגיה הזאת היא לא, זה לא שהאנרגיה הזאת נועדה לאיזשהו משהו שלילי. להפך, בגלל
It became an object of power in this way. It knows to those of faith that came untarnished. This power and design for negativity. הוא אומר, למרות שזה תוכנן על ידי הישויות האחרות, הם אמרו לו, תבנה ככה, תבנה ככה, תעשה את זה ככה, תעשה את זה ככה. זה שבגלל שמשה בנה את זה בצורה שבה הוא בנה את זה, הוא עשה דברים כאלה ואחרים בצורה מסוימת שהאנרגיה, מי שהשתמש בה וליבו היה טהור, האנרגיה הפכה למעשה חיובית. הוא לא אומר לנו פה את הפרטים, אז אין לי דרך אחרת להסביר לכם את זה. אבל כנראה שמשה עשה פה איזשהו משהו, או בעזרת ריטואל, או בעזרת איזשהו משהו שהוא הבין, בצורה כזאת שהוא נתן, gave to your planetary people, הוא נתן לאנשים את היכולת להגיע אל היוצר, גם בצורה החיובית ולא גם בצורה השלילית, אפשר להם מה שנקרא, עשה כל מה שביכולתו, כל מה שביכולתו, כדי לוודא שיוכלו להשתמש בטכנולוגיה הזאת גם בצורה טובה וחיובית. ופה רם מזכיר לנו משהו מעניין על כל הדתות האורתודוקסיות, שזה למעשה הנצרות, אם אנחנו משתמשים במילה Orthodox באנגלית, המילה Orthodox זה המילה שהיא הטרדישנל כזה, זה המילה שהאמונה שכולם מאמינים, זאת אומרת שהנצרות האורתודוקסית, האסלאם האורתודוקסי, היהדות האורתודוקסית, אוקיי? מה שנקרא הזרם המרכזי. והוא אומר, הרעיון הזה של שליליות וחיוביות הוא נכון לכל הזרמים, לכל הדתות האורתודוקסיות שלכם. כולם באיזושהי צורה נהיו מעורבבות, שליליות, חיוביות. הרי לאן לקחו את כל הקטע החיובי של ישו, של תואב אחד את השני, וזה, לאן הנצרות לקחה את זה, הכנסייה, למקומות לא טובים, מסעות הצלב, כל הבלאגנים. אנחנו כולנו יודעים לאן האסלאם לקח את מה שהוא לקח, שבבסיסו, הגרעין של האסלאם, גם הוא יש בו טוב. אז יש פה, רע אומר לנו, שכל הדתות האלה נותנות לנו את האופציה להגיע אל היוצר, למי שמחפש, ואני מכיר המון המון אנשים שאני אוהב, כולל במשפחה שלי, אוהב ומעריך, שהם אנשים שמאמינים בדת היהדות ומתפללים וכל הדברים האלה. מה שהקטע הזה אומר לנו, שהאנשים האלה יכולים להגיע אל היוצר בצורה החיובית גם כן. ולא צריך לדאוג, לא צריך לפחד, זה לא שאנחנו צריכים עכשיו לנתק מעצמנו את המסורת שלנו, ולהגיד, אז אני לא יכול להשתמש בדברים האלה, אני לא יכול להשתמש בתפילות האלה. לא. יש לנו את היכולת להשתמש בתפילות האלה, כי אם הלב טהור, אז גם האנרגיה טהורה, וזה מגיע ליוצר. מה אנחנו אומרים? אנחנו לא אומרים, ברוך אתה יהבה. מי זה יהבה? אנחנו אומרים, ברוך אתה אדוני. האדוני זה האדון שלנו. האדון שלנו זה או היוצר האינסופי, או אני העליון. אני מדבר על זה הרבה בפרי עץ הדעת. ממשיך דון ושואל, where is the Ark of Covenant now? Where is it located? איפה? איפה ארון הברית? אנחנו יודעים שארון הברית, יש ממש תיאוריות קונספירציה על ארון הברית, איפה הוא נמצא, יש כאלה שאומרים של הכנסייה יש אותו, יש כאלה שאומרים שהוא באפריקה, כל מיני כאלה, אבל זה דבר די ידוע, שארון הברית, מה זה ידוע? מסוג הדברים שמה שנקרא common knowledge, שארון הברית קיים איפשהו. הרי לקחו אותו מבית המקדש בחורבן בית שני, אני טועה הפעם האחרונה, נכון? לא יודע. אין לי מושג מתי הוא היה, מתי הוא לא היה, אני לא טוב בדברים האלה, אתם בטח יודעים יותר טוב ממני, ומאז הוא נעלם. אז ראונה, הוא אומר, I'm Ra, we refrain from answering this query due to the fact that it does still exist and it is not which we would infringe upon your people by locating. אנחנו לא יכולים להגיד לך איפה זה, בגלל שארון הברית עדיין קיים, עדיין קיים, ואנחנו לא יכולים, מה שנקרא, אם אנחנו נגיד לך, אנחנו למעשה נשבור את חוק הבחירה הטבעית, יש מישהו שמסתיר אותו בצורה מסוימת או משהו כזה. סיבה מסוימת שראה לא יכול להגיד לנו. וזה מעניין, כי דברים אחרים הוא כן אמר לנו, נכון? כמו על הטכנולוגיה שיש לממשלת ארצות הברית ולרוסיה. אז כנראה שיש דברים שאפשר או אי אפשר. אז זה היה בסשן מספר 60. עכשיו אנחנו נקפוץ חזרה
לסשן מספר 24. ותודה דינה, כן, אני מודע לדרשה הזאת שמשה לא היה בהגדה משום שהוא היה צנוע וסביל, וכן, בסדר, זה שוב הכל, אנחנו יכולים להסתכל על הכל, אנחנו פה כדי ללמוד את חוק האחד. אתם יכולים לקחת מזה מה שאתם מאמינים, אתם יכולים לא לקחת מה שאתם לא מאמינים, אתם יכולים לוותר על הכל, אתם יכולים לקחת את הכל ולסנחרן את זה עם האמונות שלכם. כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אני פה רק להעביר אינפורמציה, ובמקומות שאני יכול וצריך, אני נותן לזה את ה, לפחות את התובנה שלי, וכל אחד מכם יבין את, ה, את הדברים שלו כרצונו, ואני מקווה שהדברים עוזרים לכם ולא, ולא מבלבלים אתכם יותר מדי. אני יודע שאותי בתקופות מסוימות הם מאוד, מאוד בלבלו. אנחנו עוברים לסשן מספר 24. סשן מספר 24, דון שואל, הוא מנסה להבין מתי הקונפדרציה הגיעה לכדור הארץ. בואו נראה רגע, 24, 6 עד 17, בסדר, יש לנו פה בוכתה. ואני חושב שפה זה המקום שבו סוף סוף דון מבין את הקטע של יהבה. אז בואו ננסה להבין מה קורה פה. אומר לו דבר כזה. Then I assumed that the Confederation stayed away from Earth for a period of time. What condition created the next contact that the Confederation made? מה שקורה לפני כן, הוא שואל אותו על ההיסטוריה, מתי הגיעה לפה הקונפדרציה, זה דברים שעברנו עליהם, הם הגיעו פה לאטלנטיס, לאיג'יפשין, לסאוף אמריקה, וכן הלאה וכן הלאה. אז רע עונה, אז הוא אומר, מתי הפעם הבאה שהיה להם הזדמנות להגיע לפה? ורע עונה, I'm raw. In approximately 3600, הנה שוב חוזר המספר הזה, 3600 שנה, of your years in the past, as you measure time, there was an influx of those of the Orion group, as you would call them. Due to the increasing negative influences upon thinking and acting distortion, they were able to begin working with those impressions from olden times, as you would say, was that they were special and different. הוא מסביר פה שהוא עונה לו בצורה עקיפה, הוא מתחיל פה בסיפור ותכף נבין לאן הוא הולך. הוא אומר שבערך לפני 3600 שנה היה פה הרבה הרבה איזושהי זרימה של ישויות שליליות מאוריין, ובגלל ההתנהגויות וצורת החשיבה שהם השרישו, התחילו לעבוד עם אנשים שבאמת רצו להרגיש מיוחדים ושונים מאחרים, רצו להיות האליט. והוא ממשיך. An entity of the confederation, many, many thousands of your years in the past, the one you may call Yahava, Yahweh, had by genetic cloning, set up these particular biases among these people who had become gradually to dwell in the vicinity of Egypt, as well as in many, many other places, by dispersion after the down-sinking of the landmass Mu. Here the Orion group found fertile soil in which to plant the seeds of negativity. These seeds, as always, being those of the elite, the different, those who manipulate or enslave others. אני אקרא הכל ואז אני אסביר. The one known as Yahweh felt a great responsibility to these entities. However, the Orion group had been able to impress upon the peoples the name Yahweh as the one responsible for the elitism. Yahweh then was able to take what you would call stock of its vibratory patterns and became, in effect, a more eloquently effective sound vibration complex. In this complex, the old Yahweh, now unnamed, but meaning he comes, began to send positively oriented philosophy. This was approximately in your past of two, we correct this instrument, 3300 years, יציאת מצרים. Thus, the intent portion of what has become known as Armageddon has joined. יש פה כל כך הרבה אינפורמציה שנוגעת בכל כך הרבה דברים שחלקכם יודעים וחלקכם מכירים במקומות אחרים, שאני בטוח שלחלקכם די התפוצצו כמה פיוזים עכשיו, כי יש פה ממש כל מיני דברים. קודם כל,
בואו נציין כמה רמיזות שנאמרות לנו כאן. הרמיזה הראשונה שנאמרת לנו, בלא בצורה ישירה, שעברית זה לא סתם שפה, יהווה, יהווה, יהיה, שינת השם שלו בצורה, הצורה שלו אומרת, הוא יבוא, הוא יהיה. אם ישות מממד כזה גבוה קוראת לעצמה בשם הזה, זה אומר שהיא יודעת עברית. אוקיי? אנחנו, אם אולי נגיע היום, אנחנו גם נבין מה נגיע העברית. אז זה רמז אחד שנותנים לנו על הנושא של העברית. רמז שני שנותנים לנו זה שהיה איזשהו ארץ, איזשהו מקום, איזשהו landmass, אי, שנקרא מו. M-U. והוא שקע. הוא שקע. אני לא יודע הרבה על מו, מי שיודע רוצה להעיר את עינינו, תכתבו בזה או תחלקו איתנו, או בקבוצת השיח הפתוח, פחות משמעותי כרגע. אבל מעניין, וזה היה באזור מצרים. מעניין לאנשים שרוצים להיכנס עם, למי שיש כסף וללכת להביא צוללת וללכת לחפש איזשהו ממלכה עבודה. זאת אומרת, לא רק אטלנטיס, גם מו. ואז הוא אומר לנו דבר אחר, הוא אומר שקרה פה משהו מעניין. מישהו מהקונפדרציה, בשם יהווה, עשה איזשהו שכפול גנטי, genetic cloning, בצורה כזו או אחרת. וגרם לאיזשהו משהו. עכשיו, למישהו יש אולי למוריה, יכול להיות. לא יודע, אני לא יודע פורטונה, שמה זה מו. היו למוריה ואטלנטיס, גם למוריה. נכון, נכון, תותחית, קנונית, קנונית, תותחית. יופי, בסדר, למוריה, נכון, אומרים למוריה ואטלנטיס. אז מו זה כנראה קיצור של למוריה. נסעתי בהתחלה שכתב למוריה. מו נחשב לכוכב הבית של למוריה. אתם יודעים יותר טוב ממני, כל הדברים האלה. עכשיו, מישהו פה יודע על הנושא של השכפול הגנטי? הנושא של השכפול הגנטי הוא רץ ברשת כבר עשרות שנים, זה ידוע לכולם. שאומרים, הרי יש את הסרט המפורסם של, איך נקרא הסרט הזה? מישהו זוכר להגיד לי? את הסרט שזה שעשה את הנושא השמיני. שהוא עשה את הסרט על האליאנס ששכפלו אותנו. נו, לא זוכר. איך קראו לסרט? עכשיו זה מציק לי. הסרט הזה שיחזב אותי, שמגיעים לפלנטה ומוצאים חללית, לא חשוב. בקיצור, זה דבר כזה שלא רק שהוא ידוע, הוא גם הגיע להוליווד, על זה שהיה איזשהו שכפול גנטי. עכשיו אנחנו יודעים שגם היו אנשים במאדים, אנחנו גם למדנו שאלה שמתו במאדים והיו צריכים להיוולד פה על פני כדור הארץ, היו צריכים לעבור איזשהו שינוי גנטי כזה או אחר. והשינוי הגנטי הזה נעשה כדי שה-DNA שלהם יוכל לחיות פה על פני כדור הארץ. זאת אומרת שהיה משחקים גנטיים ב-DNA של בני האנוש שגרו באזור מצרים על ידי ישויות אחרות. ומסתבר שיהווה עשה איזשהו שכפול גנטי כזה או אחר, וראה לא מסביר פה בדיוק מה קרה, תכף נבין בדיוק מה קרה, אבל הוא אומר שהוא גרם לפרטיקולר בייסס, לאיזה שהם שוני, לאיזשהו שוני בין ישויות שהוא שכפל בצורה גנטית, לישויות שלא שוכפלו בצורה גנטית. זאת אומרת, הוא גרם לאיזשהו הפרש בין האנשים, והדבר הזה יצר אדמה פוריה לישויות מהקוטביות השלילית, ללכת ולהגיד לאנשים, אתם רואים, אלה יותר טובים מכם. וכאילו להשתמש בזה, לא כאילו, להשתמש בזה לצורך, בואו אנחנו נשיג עוד שליטה, אנחנו, הם לא יותר טובים מכם, בלה בלה בלה, כל הדברים האלה. עכשיו, מי יודע, מישהו פה יודע, מה בדיוק היה הקטע של השכפול? עכשיו, כל זה מסתדר טוב טוב עם מה שאנחנו לומדים מהנצרות, ועם מה שאנחנו לומדים בספר חנוך, ועם מה שאנחנו לומדים בכל ספרי התקשור האחרים, כי אנחנו יודעים מהנצרות שבזמנו ומספרות התקשור של הפילוסופיה המצרית העתיקה, שבתקופה ההיא היה Sons of God ו-Sons of Men.
Sons of God נראו אחרת לגמרי. הראש שלהם היה יותר מאורך, כזה וישט, כזה ככה, כזה, והם יכלו לעשות כל מיני דברים עם הגוף שלהם שבני האנוש לא יכלו לעשות, כמו להאט את לחץ הדם שלהם בכוח המחשבה, כמו לנשום מתחת למים, כל מיני דברים, יש סיפורים, כל מיני דברים כאלה. והיה Sons of Men. Sons of Men זה היה בני אנוש רגילים. ואז Sons of God התחילו להתערות עם בנות האנוש, והיה כאלה שמה שנקרא ה-lineage, זאת אומרת, היה איזשהו, מה שנקרא, כמו אצל ההודים, כתות, מה שנקרא, מעמדות, כן? זאת אומרת, עוד פעם אנחנו רואים שאיזשהו ניסיון התערבות על ידי ישות חיובית, כמו שראה, התערב במצרים וגרם מה שגרם, גם כן, יהווה, התערב, עשה מה שעשה, ודרך אגב, זה מתאים לומר שיהווה יצר את האדם הראשון, שכפל אותו גנטית. מי זה האדם הראשון? האדם הראשון שהוא יצר. תסתכלו מה כתוב בספר בראשית. יש הבדל בספר בראשית בין אלוהים ליהווה. כתוב שאלוהים יצר את העולם ובלה בלה בלה, ויברא אלוהים את האדם בצלמו ודמותו. ברגע שאנחנו מגיעים לגן עדן ולסיפור של גן עדן וכל מה שקורה בתוכו, זה כבר לא אלוהים, זה כבר יהווה אלוהים. ממש כתוב, אתם רואים? יהווה אלוהים, ויצב יהווה אלוהים על האדם. זאת אומרת, יהווה אלוהים יצר את האדם הראשון. שזה מסתדר עם הנושא של השכפול הגנטי. כן. זאת אומרת שיש פה ערבוביה אחת גדולה. הישות השלילית הזאת, פה רב מסביר לנו שהישות השלילית, הוא מתחיל ואומר לנו שהישות החיובית, יהווה, בגלל שהוא ראה שנוצר פה כל הנושא של המעמדות, ויקום פרעו חדש אשר לא ידע את משה, אליט, כן נותנים, הסביר לנו שכן נתנו, לא נתנו לאנשים את חוק האחד, לא נתנו להם להשתמש בפירמידות לכל הדברים האלה וכן הלאה. יהווה הרגיש מאוד מאוד אחראי. סליחה רגע ארז, אבל זה לא מתאים לציר הזמן. למה? כי בריאת העולם בספר בראשית לא הייתה לפני 3,600 שנה. הוא לא אומר ש... הוא לא אומר שלפני 3,600 שנה הוא יצר את האדם. שים לב מה הוא כותב פה, אני אראה לך. An entity of the configuration of the confederation many many thousands of your years in the past had by genetic cloning set up these particular biases. אוקיי? הוא לא אומר לנו כמה. אבל תודה, קלטת. אז מה קורה שם הוא אומר? Orion, מה הם עשו? They were able to impress upon the people the name Yahweh as the one responsible for the elitism. אומרים, אנחנו הצליחו להשריש את בני האנוש את השם יהוה בתור זה שיצר את האליט. אוקיי? ואז רב מסביר שהישות שנקראת יהוה למעשה הפך את עצמו לישות ללא שם, והתחיל לשלוח אינפורמציה מכותבת חיובית, פילוסופיה חיובית, כדי כאילו לחפר על כל מה שקרה, ובאיזשהו מקום הישות השלילית הזאת לא שקרה, אנחנו לא יודעים איך קוראים לה, היא לא נתנה את השם שלה, היא קראה לעצמה יהוה, כאילו, כן, יהוה זה שגרם לאליטיזם, באיזשהו מקום, זה נכון, כי אם יהוה לא היה עושה את השכפול הגנטי, זה לא היה קורה. ואז הוא מסביר שכאשר יהוה למעשה ויתר על השם שלו, כי השם שלו נלקח ממנו למעשה, זה היה לפני 3,300 שנה, שזה בדיוק יציאת מצרים, ואז הוא אומר פה משפט מעניין, שהוא רומז לנו עוד דבר, הוא אומר, Thus the intense portion of what has become known as Armageddon was joined. מעניין. חיפשתי בחוק האחד, לראות אם יש עוד דברים על ארמגדון, אין. עכשיו, מה זה ארמגדון? ארמגדון זה ידוע בתור, ארמגדון זה שם של הקרב האחרון בין הטוב והרע ביום הדין.
אנחנו יודעים שאנחנו חיים באיזשהו סיפור. אנחנו כמו, אפשר להשוות אותנו, כאילו אנחנו על במה של אימפרוביזציה, שהסיפור כבר מוכתב, ואנחנו פשוט חיים אותו. אז לא משנה איך נתנהג, הסיפור תמיד יתנהל בו, מה שנקרא, כל העולם כולו גשר צר מאוד. אממה, אנחנו יכולים להחליט איזה תפקיד אנחנו לוקחים בכל הסיפור הזה. יום הדין מגיע, והארמגדן מגיע. בעצם רע אומר לנו שלפני 300 שנה קרה משהו שלמעשה הכתיב את המהלך העניינים שהתחיל ליצור את מה שנקרא what has become known as the intense portion, החלק האינטנסיבי של ההיסטוריה שהוא למעשה ארמגדן, מה שנקרא התחבר יחדיו והתחיל לקרות. ואז מראה לכם איזה תפקיד חשוב יש לנו פה בכל הסיפור הזה. תפקיד חיובי, תפקיד שלילי, זה גם מסביר המון המון דברים, זה מסביר למה שונאים אותנו כל כך. זאת אומרת שבכל דבר יש נכון ויש לא נכון. יש נכון בזה שיש ייחודיות לעם העברי. יש נכון בזה שאנחנו לא מיוחדים יותר מאף אחד אחר. יש נכון בזה שאנחנו הטובים. יש נכון בזה שאנחנו הרעים. יש נכון בזה שאנשים שאמרו לא, אלה, תחשבו, אלה שאמרו, אלה עובדים אלוהים לא טובים. באיזשהו מקום, הם צדקו. ואלה שאומרים, לא, אנחנו עובדים את האלוהים האחד, אנחנו גם צודקים, זאת אומרת, כולם צודקים. כי למעשה יש רק אחד. יש רק אלוהים אחד. והיה פה איזשהו משחק, היה פה איזשהו טריק, היה פה איזשהו, מה שנקרא, תחמון, תחמון. מורכב כל הסיפור. מורכב ומבלבל. Could you create another cuff for us, please? מבקש דון. מדי פעם הוא היה מבקש מירה שיגרום לקרלה להשתעל. יכול להיות שהוא שמע שהיא חרחרה או משהו כזה, והשיעול עזר כנראה שהיא לא דיברה כמו שצריך, ואז היא, עם השיעול היא התחילה לדבר יותר טוב. תזכרו שהיה אסור להם לגעת בקרלה בזמן הטרנס. בואו נראה. כן, בואו נמשיך כאן. דון ממשיך. Thank you. I have a question about how the Orion group got in 3,600 years ago. How did they get through the quarantine? Was that a random window effect? אז זוכרים שלמדנו פעם שעברה שיש בסגר חלונות כאלה פתאומיים שנפתחים מדי פעם, ודרכם אפשר לעבור והם בלתי צפויים, אבל באופן כללי יש סגר ואי אפשר להגיע. אז דון שואל שאלה פרית. הוא אומר, איך הם הגיעו פה לפני 3,600 שנה? Orion עם היה סגר. ורא מסביר, I am Ra. At this time this was not entirely so, as there was a proper calling for this information. Where there is a mixed calling, the window effect is much more put into motion by the ways of the densities. The quarantine was in this case, shall we say, not patrolled so closely due to the lack of strong polarity, the windows thus needing to be very weak in order for penetration. As your harvest approaches, those forces of what you would call light work according to their call. The ones of Orion have been working only according to their call. סליחה, אני אקרא את זה יותר טוב. As your harvest approaches, those forces of what you would call light work according to their call. The ones of Orion have the working only according to their call. This calling is in actuality not nearly as great. Thus, due to the way of empowering of squares, there is a much resistance to penetration. Yet free will must be maintained, and those desiring negatively oriented information, as you would call it, must then be satisfied by those moving through by the window effect. Cough. הוא מסביר פה בעצם את הטכניקה של כל הסגר. הוא קודם כל מסביר לנו שיש איזשהו אינטנסיביות בסגר שקרתה עם השנים. זאת אומרת שאז הסגר לא היה כזה, מה שנקרא, הוא קורא לזה, לא פיטרלנו, לא עשינו, מה שנקרא, נרדמנו קצת בשמירה, בגלל שאז קודם כל היה קריאה לסוג האינפורמציה הזאת, אז גם מהבחינה הזאת היה צריך לאפשר לזה לעבור, וגם אז הכותביות לא הייתה כזאת משמעותית. ו...
בגלל שיש חוק שנקרא, לא למדנו אותו, אבל יש חוק שנקרא The Law of Squares, חוק ה... איך נקרא לזה? חוק הבריבוע. כאשר אנחנו אמרנו, כאשר מישהו קורא רע בוא אלינו, ואז שני אנשים קוראים רע בוא אלינו, או מישהו קורא אני רוצה להתחבר עם היוצר, אני רוצה להרגיש את היוצר, ואז הוא מבקש עוד פעם, ואז אני חושב שכן למדנו את זה, ואז הוא מבקש עוד פעם, אז בפעם השנייה זה מוכפל, בפעם השלישית זה סקוורד, בפעם הרביעית זה סקוורד של סקוורד, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, זה עולה באופן אקספוננציאלי. אז אותו דבר כאן, הוא מסביר לנו שהקריאה לאור היא הרבה יותר גדולה מהקריאה לחושך. ובגלל שהקריאה לאור היא יותר גדולה מהקריאה לחושך, הכוח של הקונפדרציה הוא הרבה יותר גדול מהכוח של הכוחות השליליים, ולכן הסגר התחזק בצורה משמעותית, וצריך מה שנקרא לשמור על הבחירה החופשית. תשלחו לי רגע. רגע, רגע. טוב, אלרגיות, שיהיו בריאות. הוא ממשיך ושואל אותו על יהבה. Then יהבה, in an attempt to correct what he saw as what I might call a mistake, I know you don't want to call it that, started 3,300 years ago with a positive philosophy, where both the Orion and Yahavah philosophies impressed telepathically, or there are other techniques used. Well, רגע, אז אני מבין שיהבה לפני 3,300 שנה התחיל לשלוח אינפורמציה חיובית. איך הוא עשה את זה? איך הוא ואיך אוריין עשו את הדבר הזה? עשו את זה בצורה טלפתית? ורא עונה, I'm Ra, there were two other techniques used, one by the entity no longer called Yahavah, who still felt that he could raise up entities which were superior to the negative forces, that these superior entities could spread the law of one. Thus, this entity, Yud Hei Shin Vav Hei, מעניין, came among your people in form according to the incarnate being and mated in normal productive manner of your physical complexes והשכח עומד לעוף לכמה אנשים, thus birthing a generation of much larger beings, these beings called ענק. מי שמע ומכיר על הענקים? אני יודע שרבים מכם שמעתם על הענקים בגלל שדיברנו על זה בקבוצה הפתוחה לפני איזה, לא יודע, כמה וכמה חודשים. אבל למי ששמע על הענקים, על גזע הענקים, אז הנה למדנו, אנחנו לומדים פה מאיפה הם הגיעו. תכף אני אתרגם. The other method used to greater effect later in this scenario, as you would call it, was the thought form, such as we often use among your people to suggest the mysterious or the sublime. You may be familiar with some of these appearances. אז אני אתחיל מהשני. השני, הוא אומר לו, יש שני דרכים שלמעשה יהבה העביר אינפורמציה ופילוסופיה חיובית. הדרך הראשונה זה על ידי טלפתיה, ישויות מחשבה, להציע דברים על ידי מה שנקרא לשלוח אינפורמציה, כמו שאנחנו כבר יודעים שקורה, כל מיני מחשבות שפתאום מגיעות לכם, ואנחנו, זה מוכר לנו. אבל הוא אומר, הייתה דרך נוספת שאהבה ניסה לתקן את הבלגן שהוא עשה. הוא הגיע לכאן בצורה נורמלית. According to incarnate being. Inform according to incarnate being. זאת אומרת, הוא הגיע לכאן בצורה שהוא נראה כאילו הוא נולד פה בצורה של גלגול נשמות. Okay? ואז הוא הזדווג בצורה רגילה. רגילה. עם בנות כדור הארץ, שזה מחבר אותנו לספר חנוך, וזה נלמד בנעשה שלום החל מתחילת מאי. ואז, בגלל שהוא הזדווג עם בני כדור הארץ, נולדו אנשים גדולים יותר בממדים, והאנשים האלה נקראו ענקים. Okay?
עכשיו, למי שיודע את הסיפור בספר... מה זה לימור? אתה מדבר על הנפילים? על הנפילים, כן. כן. למי שיודע את הסיפור, בספר חנוך, מה שקרה זה בגלל שכיוון שהיו אנשים גדולים יותר, האנשים הקטנים יותר, הנפילים התחילו לאכול הכל. הם רצו לאכול, הם היו רעבים, והם אכלו הכל, ונגמר האוכל, אז הם התחילו לאכול את הבקר, והם התחילו לאכול פה ולאכול שם, ובקיצור, ורק מאז התחילו לאכול בשר, סיפורים. אנחנו נלמד את זה בצורה יותר, בצורה יותר רצינית בתוכנית הבאה. כאילו לא פה, בתוכנית נעשה שלום. ודון שואל אותו, הוא אומר לו, אתה יכול, אני מבין שאתה אומר לי שאנחנו מכירים כבר את הדרכים של הישויות מחשבה ושל מה שנקרא suggestion שאתם מציעים על ידי זה, אבל אתה יכול בבקשה להזכיר לי כמה מהשיטות האלה. Could you state some of these after making the instrument cough, please? Cough. I am Ra. This is information which you may discover. However, we will briefly point the way by indicating the so-called wheel within a wheel and the kruvim with sleepless eye. זו תשובה שאני אף פעם לא הבנתי, אולי חלקכם תבינו אותה יותר. הוא אומר לו שיש טכניקות שבהם הם העבירו אינפורמציה של גלגל בתוך גלגל ושל הקרובים שרובים with sleepless eye, עם העין שאף פעם לא ישנת. אין לי מושג במה מדובר. אם מישהו יודע, יכול להעיר את עינינו בצ'אט. אני לא יודע. ואף פעם לא טרחתי לחקור את זה. דון כנראה ידע, כי הוא אומר לו, very good. Did the Orion group use similar method for their impression 3600 years ago? האם אוריין, הרי אתה אומר שאוריין הגיעו לפני 3600 שנה, האם השתמשו באותם דרכים של העברת אינפורמציה, של אולי לשכב עם בנות כדור הארץ, או להעביר אינפורמציה דרך הגלגל בגלגל, או קרובים עם העין שלו, שאף פעם לא ישנה, לא יודע מה זה. אז ראו נה, I am Ra, the group or empire had an emissary in your skies at this time. An emissary, זה כמו שליח, מה שנקרא שגריר. היה להם שגריר בשמיים, זאת אומרת, הם היו פה פיזית. אז דון אומר, can you describe that emissary? This emissary was of your fiery nature, which was hidden by the nature of cloud in the day. This was to obliterate the questions of those seeing such a vehicle and to make it consonant with those entities' concept of what you may call the creator. אתם מכירים את כל התמונות האלה שיש בשמיים, כזה כמו אש מוסתרת בענן? אז הוא אומר, הדמות הזאת ככה היא נראתה, היא הייתה נראתה כמו אש מוסתרת בענן, וכמו שאתם יודעים, אנחנו מכירים את עמוד האש ועמוד הענן, שזה גם בטח קשור בצורה כזו או אחרת. דון ממשיך ושואל, And then how was the impression or information passed on to the entities after they saw this fiery cloud? אני לא מבין, אתה אומר לי שהם ראו בשמיים איזשהו, אני שואל אותך איך הם העבירו אינפורמציה. אז רא אומר, I am Ra, by thought transfer and by the causing of fiery phenomena and other events to appear as being miraculous through the use of thought form. זאת אומרת, הם שלחו מחשבות לאנשים, יכולים לשלוח לכם מחשבות, ואז הם יצרו איזשהו משהו בשמיים, אז אנשים אומרים, קרה לי נס. קרה לי נס, באה לי מחשבה, כך וכך וכך, הולך לקרות, וכן הלאה וכן הלאה. מישהו אמר משהו? לא. ממשיך דון ושואל, Then were there any prophets that we have now recorded that sprung from this era or soon after it? זאת אומרת, יש לנו נביאים שיש לנו, שמתועדים, שבעצם באו מהזמן, הוא בעצם מנסה מה שנקרא להצביע על
להצביע על נביאי השקר, מה שדון מנסה לעשות פה. I'm wrong. Those of the empire were not successful in maintaining their presence for long after the appropriate 3000 date in your history, and were perforce left with the decision to physically leave the skies. The so-called prophets were often given mixed information, but the worst that the Orion group could do was to cause these prophets to speak of doom, as prophecy in those days was the occupation of those who love their fellow beings and wish only to be service to them and to the creator. בעצם אמרנו, תקשיב, הם לא כזה הצליחו במשימה שלהם. הדבר המקסימלי שהם הצליחו היה לגרום לנביאים מסוימים לתת נבואות יום דין, לתת נבואות מוות, ואנחנו יודעים באמת מהרבה מהנבואות שיש לנו, שזה באמת נבואות כאלה של של מה יקרה ביום הדין ואיך כולם ימותו וכן הלאה וכן הלאה. והוא אומר, כי רוב הנביאים בימים ההם היו אנשים שבאמת היו מכותבים חיובית, רצו לעזור לאנשים אחרים ולשרת את היוצר, אז הם לא כל כך הצליחו, ובאיזשהו שלב הם פשוט עזבו את השמיים. ממשיך דון ושואל, could you tell me if you're saying that the Orion group was successful in polluting, shall we say, some of the positively oriented prophets with messages of doom? האם אתה בעצם אומר לי שאוריין למעשה הצליחו לזהם חלק מהנביאים שהיו מכותבים חיובית, כמו חנוך לדוגמה, במה שנקרא מסרים של דום, מסרים של ארמגדן, של מוות, של איך הייתם אומרים דום? אני יודע. סוף העולם. ורא עונה, this is correct. Your next query should be the last full query of this session. אכן זה נכון, ותשאל אותי שאלה אחרונה, שאלה גדולה אחרונה. אז דון שואל, אנחנו נגיע עד 17 בדבר הזה. Could you tell me why the Orion group had to leave after I believe it figures to be a 600 year period? Why they had to vacate? כי הרי רע אמר שהם עזבו לפני 3,000 שנה והם הגיעו לפני 3,600 שנה. אז הוא שואל, מה קרה פה? I am Ra. Although the impression that they have given to those who called them was that these entities were an elite group, that you may know that which you know as diaspora occurred, causing much dispersion of these people so that they became a humbler and more honorable breed, less bellicose and more aware of loving kindness of the one creator. The creation about them tended towards being somewhat bellicose, somewhat oriented towards the enslavement of others, but they themselves, the target of the Orion group, by means of their genetic superiority / weakness, became what you may call the underdogs, thereby letting the feelings of gratitude for their neighbors, their family, and the one creator begin to heal the feeling of elitism, which led to the distortion of power over others, which have caused their own bellicosity. Any short queries we may ask now. זה אחת התשובות שמאוד בלבלו אותי בחוק האחד. כי הוא מתאר פה משהו ואני לא יודע אם הוא מדבר על בני ישראל או לא. מבחינת לוח הזמנים הוא לא מדבר על בני ישראל. כי הוא מדבר על זה שהם עזבו לפני כ-3,000 שנה. מה קרה לפני 3,000 שנה? בואו נבדוק. אין מצב שאני אמצא. שיעבוד בני עמון, טיפה אחרי הכניסה לארץ. אני לא יודע על מי הם מדברים פה. יכול להיות שהם מדברים על בני ישראל, יכול להיות שהם מדברים על אלה ש... כשבני ישראל הגיעו לארץ, שלחו משם, יכול להיות ש... לא יודע, לא יודע על מי הם מדברים. אבל מה שהוא אומר פה, הוא אומר דבר, אני פשוט אגיד לכם מה הוא אומר, ואתם תעשו עם זה
as you please. הוא בעצם אומר פה דבר כזה, הוא אומר, דיאספורה באנגלית זה גלות, אוקיי? קרתה איזושהי גלות, אז לכן אני אומר שזה יכול להיות בני ישראל, זה יכול להיות אלה שנגלו מאזור, מאזור ארץ ישראל, כאשר בני ישראל הגיעו לשם. יכול להיות שגם הוא לא מדבר על מה שקרה באותו זמן, יכול להיות שהוא מדבר על מה שקרה בעתיד, שזה הגלות של בני ישראל, שזה הגלות שלנו, שקרתה לפני 2000 שנה. אני לא יודע. אבל הוא מתאר פה את הרעיון של הגלות, שבגלל הגלות התפזרו האנשים האלה, וגרם להם להיות הרבה פחות, הרבה יותר ענבים, והרבה יותר עם כבוד, והרבה פחות אלימים. שבאיזשהו מקום, זה די מתאר את בני ישראל, כי כשבני ישראל הגיעו לארץ, הם היו מאוד אלימים. הם כבשו, והם הרגו, והיה כל מיני, הרבה מוות, בליקוז, הרבה מעשי אגרסיה. ובאיזשהו מקום, הגלות הפכה אותנו לעם הרבה יותר, הרבה פחות אלים. אני כן חושב שהוא מדבר פה על בני ישראל, וזה שזה לא מסתדר עם הזמן, כן, מעניין. אז הוא אומר שבעצם מה שקרה פה, שהתהליך הזה שהישויות השליליות עשו עם האנשים כדי להפוך אותם לאליט, לטובים יותר מאחרים, לאליטה, someone oriented towards his own, but himself the target. אבל למעשה באיזשהו מקום פה הם היו הקורבן, הם היו הקורבן, אנחנו היינו קורבן של אוריין. ובאיזשהו מקום נהיינו האנדרדוגס. איך אומרים אנדרדוגס בעברית? לא יודע. והוא אומר שהם עברו איזשהו תהליך. הרבה תחת. איך? כלבי תחת. באמת? אתה צוחק עליי או שזה ככה? לא, אני צוחק עליך. הבנתי. תודה, עידן. לא, זה פתאים, כי זה כאילו תחת, זה אנדר, לא משנה. הבנתי, הבנתי. כלבי מתחת, בוא נגיד לא לגבי, הבנתי, כלבי תחת. כן. אנדרדוג זה... זה שם לכאילו שבספורט זה הקבוצה הפחות טובה. זה הקבוצה שכאילו, מה שנקרא, הגיעו מלמטה. איך אני אתרגם את הדבר הזה? בוא נראה. נחותים, נחותים. נחותים, כן. זה לא המחתרת? המחתרת? לא, מחתרת זה משהו אחר. אנדרדוג זה אלה שיש להם פחות סיכוי לנצח. זה אלה שכאילו מגיעים מהלמטה. באים מלמטה, באים מהשאול. כן, כן. באים בעמדת נחיתות. כן. אנדרדוג זה הדחויים, כל מי שהחברה דוחה אותם, לא רוצים בחברתם. כן, משהו כזה, תודה, תודה ברכה. שמחה, סליחה. קשה לי לתרגם את הפסקה הזאת, בואו ננסה בכל זאת. אני אנסה לתרגם את זה בצורה מילולית. למרות שהאנשים האלה הוטבעו, שהם קבוצה שהיא טובה יותר מאחרים, שהיא אליטה, קרתה להם גלות, והגלות גרמה להם להתפזר בצורה כזאת, שהם נהיו צנועים יותר, ויותר honorable, יותר, עם יותר כבוד, פחות אלימים, ויותר מודעים לאהבת הזולת, ולאהבת הבורא. היוצר שבהם, the creation within them, היוצר, היצירה שבהם, אמנם הייתה כאילו נתתה לכיוון של יותר מלחמה ושל שיעבוד אחרים, אבל האנשים עצמם, בגלל שהם היו המטרה למעשה, הם היו הקורבן של אוריין, בגלל היתרון והחיסרון, בגלל
הטוב יותר והפחות טוב של הגנטיקה שלהם. אני כן חושב שהוא מדבר על היהודים. בגלל זה, בגלל למעשה המצב הזה שלכאורה הם טובים יותר מאחרים, בגלל שיש להם גנטיקה אחרת, וגם בגלל שהם פחות טובים מאחרים, בגלל שלמעשה הם קורבנות של אוריין ששיבד אותם, נהיו באיזשהו מקום האנדרדוגס, ולמדו את רגשות התודה למשפחה, לחברים וליוצר, כי כשאתה בגלות, אתה למעשה, אתה צריך ללמוד להיות מה שנקרא קהילה, למדו. וככה לאט לאט החלו להבריא את הרגשות והתחושות האלה של העילית, שגרמו להם לנטות לרצון, לכוח על אחרים, שמלכתחילה גרמו להם להיות אלימים. זה היה בתרגום ממש ממש מילולי. אני לא יודע אם זה בני ישראל, כי אני חייב להגיד שלפחות מבחינתי, כשאני מסתכל על היהודים היום, אם לקרוא להם יהודים, לנו, אני אוהב לי, מעדיף לקרוא עברים, אנחנו עדיין חושבים שאנחנו טובים יותר מאחרים. אבל אם אנחנו חושבים על זה, יש לכם עם שלא חושב שהוא יותר טוב מאחרים? גרתי בארצות הברית, אמריקאים חושבים שהם יותר טובים מכולם. הרוסים חושבים שהם יותר טובים מכולם. הגרמנים חשבו שהם יותר טובים מכולם. זה לא שהם חושבים, חינכו אותם ככה. כולנו. שמעתי מיותר מבן אדם אחד שאומרים, לא, לא, לאלוהים, ליהודים יש שתי נשמות, או נשמה יותר גבוהה, כל מיני כאלה. ושוב, זה נכון ולא נכון אם אנחנו מאמינים למה שאנחנו קוראים פה. מורכב. מורכב הסיפור. השעה 10:30. יש לנו ככה. החלק הבא זה מה קרה עם יהבה והשינויים הגנטיים, עם הענקים, עם הענקים ועם השינויים הגנטיים וכל הזה. ואז יש על עברית, יהבה וסנסקריט, שזה לא הרבה, זה כולה 3 שאלות ותשובות. על מה קרה עם יהבה והשינויים הגנטיים זה 9 שאלות, 10 שאלות. ואז יש כ-10 שאלות על ישו. אז תנו לי רגע לראות אם אולי אפשר לעשות רק את השתי שאלות על העברית והסנסקריט, או שמה אנחנו לא יכולים לקפוץ קדימה. אוקיי, אנחנו יכולים. אז על מה שנעשה, אנחנו נקפוץ, אנחנו נדבר על העברית, יהבה והגנטיקה, אבל אנחנו לא נקרא, אנחנו לא נלמד על מה שקרה עם יהבה והשינויים הגנטיים הפעם, אנחנו נדחה את זה לפעם הבאה, ואז גם נלמד על ישו. אז פעם הבאה נלמד יותר על הענקים, ועל מה שקרה עם השינויים הגנטיים, ועל ישו. והיום אנחנו נעשה עוד 3 שאלות שקשורות לעברית. שימו לב מה קורה פה. אנחנו קופצים לסשן מספר 74. דון שואל. אם אינני טועה, מה שמדברים עליו באותו סשן, זה סשן הרבה יותר מתקדם, הם מדברים על ריטואלים ועל איך ריטואל עובד. ספציפית הם דיברו על ריטואלים נוצריים, ולמה המילים כל כך חשובות. ומה שדון שואל פה, הוא שואל שאלה שקשורה בתובנה איך עובד הריטואל והמילים. הוא אומר לו בעצם, זה לא כזה, בואו נקריא את השאלה באנגלית ואז אני אתרגם. I assume that the reason that the rituals that have been used previously are of effect is that these words have built a bias in consciousness of those who have worked in these areas so that those who are of the distortion of mind that we seek will respond to the imprint of consciousness of these series of words. Is this correct? מה שהוא אומר לו, הוא אומר לו דבר כזה. אנחנו שרים את כל השירים האלה, שירים על ישו, שירים על פה, שירים על שם. הסיבה שזה עובד, או הסיבה שהם עשו ריטואל שנקרא
the ritual of the lesser pentagram או משהו כזה, אני קצת שיניתי את השם, זה אני לא זוכר בדיוק, of the lesser pentagram. עשו איזה ריטואל שכאילו שומר על המעגל שלהם. אז דון מנסה להבין את הטכניקה, דון היה בן אדם מאוד חומרי, הוא היה פיזיקאי, הוא מנסה להבין איך זה עובד, אז הוא אומר, אני מניח שעם השנים, בגלל שאנשים עשו את הריטואל הזה שוב ושוב ושוב ושוב, כן, אני זוכר שם, דיברו על על הריטואל of the lesser pentagram, זה ריטואל שהם עשו כדי להבטיח את המעגל, כדי שקרלה לא תותקף. והוא אומר, האנשים האלה שעשו את הריטואל הזה שוב ושוב ושוב, הם יצרו איזשהו בייס, איזשהו נטייה בתודעה הקולקטיבית, שהמילים האלה קיבלו איזשהו כוח, וכשאנחנו אומרים אותם, זה מה שקורה. כאילו, התודעה שלנו הולכת לתודעה הקולקטיבית שהמילים האלה יצרו למעשה. והוא כאילו מנסה להבין שככה זה עובד. ורע עונה, I am Ra, this to great extent correct. The exception is the sounding of some of what you would call Hebrew and some of what you would call your Sanskrit vowels. These sound vibration complexes have power before time and space and represent configuration, יש לצמרמורת, represent configuration of light which built all that there is. שימו לב למה הוא אומר פה, הוא אומר לו זה נכון. למעט שתי שפות, יש שתי שפות שהגיעו לפני הזמן והמרחב, אתם זוכרים שלמדנו איך כל הבריאה נוצרה? העברית והסנסקריט הגיעו מאוד לפני כן. הם הגיעו עם הבריאה, הם קשורות לקונפיגורציה של האור שבנתה את כל מה שיש. ועכשיו אנחנו מבינים, וזה יופי של דבר לסיים את כל מה שלמדנו היום. מה התפקיד שלנו כעם יהודי? כעם עברי, סליחה. התפקיד שלנו זה לא הדת, להעביר את הדת. התפקיד שלנו להעביר את התורה, התורה, החוקים והמצוות, לא. התפקיד שלנו היה להעביר את העברית. איך העברנו את העברית? על ידי זה שהעברנו את התורה והחוקות, והחוקים והמצוות. על ידי זה שכתבנו כל כך הרבה ספרים. על ידי זה שהעברנו את זה מאב לבנו, והגעת לבנך. על ידי זה שסיפרנו את סיפור יציאת מצרים. זאת אומרת שנוצר פה מצב, שזה שנוצר פה העילית, ויצאנו ממצרים, למעשה כמו שרא אומר, הוא יצר את מה שנקרא את הסיפור הסופי של הארמגדון, ואנחנו נבחרנו להיות העם שהעביר פה שפה, שהיא מעבר לזמן ומרחב. יש לה חשיבות לאין ארוך עבור כל המין האנושי, ועבור הבריאה בכלל. ולכן יהבה ורא, כולם יודעים עברית. זו שפה שמגיעה בכלל ממקום אחר, לכל היקום כולו. לכל היקום כולו, כי היא הגיעה לפני הבריאה כולה. לפני time and space. וגם סנסקריט. שפת האלים, ארז. כנראה, האלים. עברית וסנסקריט, שפת האלים. את מבינה? נרגיש חשובים. ובאמת, בצדק, נרגיש חשובים. נרגיש חשובים. אני מאמר שבעוד 50 שנה ילמדו עברית בכל אוניברסיטה שמכבדת עצמה על הפלנטה הזאת. שפה אחת, זוכרים? בבל, שפה אחת. סנסקריט, אותו דבר. מה זה סנסקריט? סנסקריט זה טיפה שונה. כי סנסקריט, כדי להגיע לוויברציה הנכונה, אתה צריך להגיד את המוסיקה, לשיר את הזה בדיוק בצורה הנכונה. עם עברית זה קצת שונה. אתה צריך להגיד את המילה ואתה צריך להגיד אותה בכוונה, לדעת מה אתה אומר. דון שואל אותו, why do these sounds have this property? למה ל... אני אתאר לי שבאיזשהו מקום הוא הרגיש כזה איזה בסה, שאני לא יודע, כן? למה להם יש את התכונה הזאת, לצלילים האלה של העברית וה... ורא עונה, I'm Ra, the correspondence in vibratory complex is mathematical. זה מתמטי. יש יחס מתמטי בין הוויברציה לבין המילים עצמם, לבין הצורה שבה הן נאמרות. At this time we have enough transferred energy for one full query. יש לנו זמן לשאלה אחת נוספת. וזו השאלה האחרונה שאנחנו גם נעשה במפגש הזה.
How did the users of these sounds, Sanskrit and Hebrew, determine what these sounds were? Don't שואל, רגע, רגע, אז אלה שדיברו עברית ואלה שדיברו סנסקריט, איך הם ידעו מה היו הצלילים המיוחדים שהם צריכים להגיד? אז ראה עונה, I'm right. The case of the Hebrew, that entity known as Yahava, aided this knowledge through impression upon the material of genetic coding, which became language, as you call it. זאת אומרת, הוא אומר לנו, במקרה של עברית, יהבה קידד את ידיעת העברית בקידוד הגנטי שהוא עשה. ואז זה נהיה שפה. וזה מסביר איך עברית פתאום הופיע, אתם זוכרים? גם אמרתי את זה בפרי הצדת, עובדיה אמר את זה בפרי הצדת, שעברית פשוט הופיע, בניגוד לכל שאר השפות, שאתה רואה שיש לך תיעוד מוקדם יותר, של הסינית העתיקה, שאיך היא, אתה רואה איך שפה נבראה, איך שפה, עברית לא, פתאום, יש לך תיעוד שיש לך שפה שלמה, הרי כל ה... כל ה... כל האוצר מילים של השפה העברית הוא למעשה מהתנך. הכל מהתנך. השפה פשוט הופיעה בין לילה. מבחינה ארכיאולוגית, מבחינה היסטורית. אנחנו לא יודעים להסביר את זה. זה הסיבה. זה אחד הסיבות שאני אוהב את ה-Law of One. שהוא מחבר כל כך הרבה דברים וזה הכל מתחיל לעשות היגיון. In the case of the Sanskrit, במקרה של סנסקריט, the sound vibrations are pure due to the lack of previous, what you would call, alphabet or letter naming. Thus, the sound vibration complexes seem to fall into place as from the logos. This was a more, shall we say, natural or unaided situation or process. הוא אומר, במקרה של סנסקריט, כיוון שאין לנו פה שפה, זה לא הגיע כמו שפה, כמו אלפאבט, זה הגיע כ-sound vibrations, זה היה יותר בצורה שביטי מסוית, כנראה על ידי מדיטציה, האינפורמציה פשוט הגיעה מהלוגוז. כנראה דרך מדיטציה לפי דעתי. We would at this time make note of the incident in the previous working where our context was incorrectly placed for a short period and then was corrected. In the exercise of the fire you may see the... אני לא אקריא ואלמד זה כרגע, כי זה לא קשור, זה קשור לריטואל שהם עשו ולמה שקרה לפני כן. אנחנו נגיע לזה בהזדמנות אחרת, וזה לא כזה חשוב כרגע. אנחנו עדיין מקליטים. בואו נסתכל קודם כל בצ'אט, ואז נראה אם למישהו יש שאלה שהוא רוצה שתהיה מוקלטת, ואז נסיים. לימור אומרת שאפשר לומר שהיום בשיטת הפרד ומשול אנחנו יוצרים שתי מעמדות בדיוק כמו שקרה אז. זה נכון שנכון, יש הרבה שליטים, יש הרבה אנשים שמושלים, שנבחרים בעזרת הפחדה, בעזרת פיצול. אנחנו רואים את זה הרבה גם פה בישראל, ראינו את זה במערכות בחירות כאלה ואחרות, שיש אנשים שהדרך היחידה שלהם להיבחר זה להגיד, הצד השני עושה ככה וככה וככה, בניגוד להגיד בואו נאחד. טראמפ עושה את זה הרבה. רגע, אבל האנשים האלה הם נשלטים על ידי כוחות לא הגיוני, כי לפעמים אתה רואה בן אדם טוב שפתאום מתהפך. אני חושב שזה נעשה גם ברמה של המייקרו וגם ברמה של המקרו. ברמה של המייקרו יש אנשים שפשוט הדרך היחידה שהם יכולים לשלוט זה על ידי... זה על ידי זה שהם למעשה באיזושהי צורה יפרידו ואז ימשלו. בואו נפצל את השמאל והימין, נקלל את השמאל, נגיד ככה, נגיד ככה, נגיד ככה, ואז זה קורה אותו דבר בחברה הערבית. אלה שמושלים שם הם מושלים על ידי זה שמקלה הכיבוש, הכיבוש, הכיבוש. במקום בואו נדבר על איך אפשר להתחבר. אנחנו מדברים על... עכשיו זה ברמה של האינדיבידואלים. ומעבר לזה, אני חושב שמה שאת מדברת, לימור, זה דברים ברמה יותר גלובלית, יש כל מיני ארגונים כאלה ואחרים ששולטים, משפחות ששולטות, וזה פחות ממה שזה היה פעם, אבל זה עדיין קיים, וזה נכון, ויש כל מיני, אבל זה לא כזה משנה, זאת אומרת, הכל הולך למות, הכל הולך להתפורר, גם ככה.
איך אומרים, יבוא אחד בשם אחד, יעשה בלגן. אז זה אחד. יום הדין, יש גזע של חזרים, גבריאלה אומרת, שקוראים להם עבר, עבר? גבריאלה, למה התכוונת? אם את רוצה, תגידי לנו. בלשון עברית, איזה יופי. יש ספר, ספר סייפיי, ספר שאני כותב כבר הרבה שנים, לא יודע כמה שנים ייקח לי לכתוב אותו. לא כתבתי הרבה ממנו, כי יש לי הרבה ספרים מכתיבה. ובספר הזה, בפלנטה ההיא, מדברים עברית. לקחתי את זה כמובן מחוק האחד. ארץ, שאלה. כן, שמעון. אפשר לומר שהשפה העברית ירדה לעולם גם לפני 3,600 שנה, או שלפני? לכדור הארץ. לכדור הארץ? באזור הזה, כן. לפי דעתי, לפני 3,300, משהו כזה. כן. אוקיי. וזה גם הגיוני מבחינת מה שאנחנו רואים. כי השפה העברית העתיקה, הרי במצרים הם לא דיברו עברית, הם דיברו מה, אשורית, לא יודע מה הם דיברו. אין לנו תיעוד שדיברו עברית יותר מדברים קטנים. אז אולי זה היה בזמן אברהם, אני לא יודע, מתי היה אברהם? לפני כמה שנים. צריך להסתכל בספר. אבל לפי מה שרא אומר פה, כן, לפני 3,300 שנה. אוקיי. אנחנו לא יודעים אם אברהם דיבר עברית. בתנ"ך כתוב לנו שהוא אמר ככה וככה, אבל יכול להיות שזה תרגום. לא יודע. אבל מבחינתנו, okay. מבחינתנו עברית וארמית זה אותו דבר, נכון? דומה. ארמית זה מילים אחרות, אבל שמשתמשות... לא ערבית, ארמית. כן, ארמית. ארמית זה משתמש באותיות העבריות, או למעשה האותיות העבריות והאותיות הארמיות זה אותן אותיות, אבל רק לפני 2,000 שנה. האותיות הן פחות משמעותיות. האותיות ניתן להן איזשהו תבנית, כדי, כמו שלימדתי בפרי עץ הדעת, כדי להעביר ידע. אבל מה שחשוב זה הוויברציה. זה הוויברציה, והוויברציה היא מתמטית. זו שאלה טובה על הארמית. האם גם הארמית זה הוויברציה? כן, כי זה מאוד מאוד דומה, שאנחנו משתמשים בארמית עד היום לשפה מסוימת, לכוונה מסוימת. כן. אני חושב שכן, כי אני חושב שהארמית זה איזשהו ככה חריגה מסוימת של העברית. למשל, יש לך מילה בארמית שנקראת השתמודה. השתמודה, שזה מלשון שמיעה וידיעה. יש לך מילה בארמית שנקראת כל מיני. זה משחק על מילים בעברית, ויש הרבה מילים בעברית שהגיעו מהארמית. אנחנו צריכים להפריד בין השפה, בין התובנות של המילה לויברציה עצמה. אוקיי, תודה. בלה מודה לי שאני מלמד על עוד דבר. אם עברית היא שפת האלים, מדוע אין לי תקשורת עמם? או שיש לי ואיני מזהה? לימור, תנסי, תבקשי, תעשי מדיטציה. ומי אמר לך שאין לך תקשורת? מה המשמעות של העברית לגבי ריפוי? אני לא יודע, שמחה, שאלה טובה. גבריאלה אומרת, כן, יש גזע של חזרים שנקרא הבר. בלשון עברית, שם הגיעה השפה שלנו. כשהישות מכוחות הרשע השתמשה בשם יהבה, איך זה שלא הייתה התנגדות מצד יהבה שמשתמשים בשם שלה כדי להוריד רוע? אני לא יודע אם זה שלא הייתה התנגדות, שמחה. אני חושב שזה היה, כאילו, מה כבר הוא יכול לעשות? ברגע שמשהו משתרש, אז מה הוא יעשה? הוא גם כן ישלול את הבחירה החופשית וירד ויגיד, לא, זה לא ככה, זה כן ככה. לא יודע. אולי להופיע ולהגיד, תשמעו חברים, אני יהובה, אני לא יודע מי זה, אבל יש כאן בלבול. אני והוא זה לא אותו בן אדם, אותו כן, ישות. אבל כדי להגיע הוא כבר שולל את הבחירה החופשית, בעצם ההגעה. מבינה? כן.
לאלה שמשחקים את המשחק הרע, תמיד, תמיד, תמיד יש יותר כלים. זה כמו רוסיה. הם לא מצייתים לכללים. נכון, זה כמו רוסיה, שמשקרת על דברים, שזה ברור לכולם שהם משקרים, והם אומרים זה פייק ניוז. מה שאתם אומרים זה פייק ניוז. זה מה שתקרא... יש לי עוד שאלה, כן. קטנה. אם העברית היא שפת היקום, והיא מקודדת באותו מספרים שבו היקום נוצר, האם יש משמעות לכל מילה שנאמרת, יש כאילו התכתבות עם היקום, עם מייל שנאמר? לפי דעתי כן. ולכן יש אנשים שטוענים שעברית אסור לדבר אותה. שזו שפה שצריכה להיות שמורה. יש אנשים כאלה. פגשתי אחד כזה. היה לנו ויכוח על זה. תודה, ארז. היה שיעור מרתק, אימאלה ואבאלה. כן, נכון? זה מה שהיה עם אליעזר בן יהודה. כן, מה? צפה... התנגדו לו. כן. מורכב, חבר'ה, מורכב, אה? העברית של אליעזר בן יהודה היא, מה זה מוזרה? מבחנים על זה אפילו פסיכומטרי, שאני אפילו לא יודעת לדבר את זה. איך זה? מה השפה הנכונה? אני לא יודע. שאלה טובה. כמה שונה העברית שלנו מהפרוננסיישן? תשאלי את התימנים. הם טוענים שזה בכלל צריך להיות... והעברית של פעם בכלל, אני לא יודע. אבל אני חושב שפה בגלל, בעברית, בגלל שהאותיות... בגלל שהאותיות עצמם, יש להם את היחס המתמטי, אז אני חושב שבעברית זה שונה. אנחנו צריכים להיזהר במה שאנחנו אומרים, בקיצור. לא משנה באיזה שפה. זה עדיין מקליט, אבל אני שואב אף אסחך, אומר רפי. אני באמת רוצה לשמוע מה אתם חושבים על כל האינפורמציה הזאת. זה די... זה די... כמו שאתה אומר, זה העיף לי את הסחך. מי אמרה? שמחה. אני שמחה. כן. זה מאוד חזק. זה מידע שמצליב המון המון מידעים. ופתאום ככה התמונה מתחילה להתבהר, וזה second opinion, זה מבט שונה על מה שלמדנו עד היום. כן. להסתכל על זה מזווית אחרת ולראות את הדברים. ועכשיו פתאום הכל, פתאום הכל נראה יותר, לי לפחות מהנקודת מבט שלי, יותר ברור, יותר מובן, עכשיו הכל מסתדר לי, מאוד מסתדר לי, הרבה הרבה דברים שהיו לי חורים, יושב לי טוב עכשיו. כן, כן. מישהו נוסף? כן, זה טוב. רגע, אביב, מי מדברת? לימור. לימור, כן. לימור. לי זה חידד הרבה בקשר לזכות הבחירה החופשית. כן. שממש מאז ועד היום, זה לא קורה הרבה. כן. מורכב, אביב. תודה, לימור, תודה. זה מתחבר, לימור, להרבה דברים שכתבת היום בקבוצת השיח הפתוח. כן, תודה. אביב. אהלן, ערב טוב. ערב טוב. בעצם אמרנו ששני השפות, הסנסקריט והעברי, כן. הם שני השפות היחידות, כמובן שאני צריך, אתה יודע, לראות את ההקלטה עוד כמה פעמים בשביל לחזור על זה חזרה. יש הרבה דברים שצריך לחבר. כן. אבל הסנסקריט והעברי, יש להם איזשהו חיבור מלבד ששניהם ראשונות? לא שאני יודע. ואני יכול להגיד לך שחייתי בבית ש... דובר בו עברית ושרו בו סנסקריט, כי אשתי דאז דיין הייתה ממש בקטע, והיא נסעה להודו ללמוד סנסקריט, והסתכלתי בהרבה ספרים, ניסיתי ללמוד את זה קצת. למעשה יש לי כמה ספרים טובים על העניין הזה, לא אשלוף אותם כרגע כי אין לי כוח לקום, אבל לפי דעתי לא. כן. ארז, לא הבנתי מה זה סנסקריט. סנסקריט זה שפה שמשתמשים בה ההינדוז. והם שרים, הם שרים כל מיני שירים כאלה. וכשאתה שר את הרעיון, כשאתה שר את השיר בוויברציה הנכונה בדיוק, אתה חווה את האלוהות.
בדיוק כמו שכשאתה נכנס לקודש הקודשים, ואתה אומר את שם השם המפורש, שאמור להיות 70 תווים, ואנחנו לא יודעים אותו, אתה באופן אוטומטי חווה את האלוהות. ואז אם צינורות השבע לא פתוחים, אתה טיפול ותמות. אני מדבר על זה הרבה בפרי עץ הדעת, דיברתי על זה הרבה. כן. בלה, תודה. תודה על, על הפידבק בצ'אט. היה מגניב, ארז. כן, יופי. אני רוצה לשאול, בבקשה, את גלית, אם היום, אם אני אומרת את השם יהבה, כן. איך כאילו, למה, איזה ישות הופיע? פתאום מאוד ככה... זהו, אז עכשיו שיהבה, אנחנו יודעים שיהבה זה למעשה, או הישות שאז הייתה נקראת יהבה, אוקיי? ועכשיו כבר אין לה שם. אבל אם את אומרת יהבה, את יכולה לכוון אליה, ואז אולי היא תבוא, אם בוא נניח שהישות שאת קוראת לה באמת באה. או שאם את אומרת יהבה, את מתכוונת לישות בכותביות השלילית, שקראה לעצמה יהבה כדי לבלבל, שאני מניח שלה לא תרצי לקרוא. ממש או, לא. או לא לקרוא ליהבה. כן, זה תמיד יש אפשרות, אבל כן. כן, זה... כן, זה מורכב. אני, כשלמדתי כן. את זה אז, זה ממש עשה לי חררה. כי אמרתי, כן. אוקיי, אני הולך לבית כנסת, כן. נגיד עם אבא, ואני מתפלל, ואתה אומר קריאת שמע. וקריאת שמע, לא יודע אם שמתם לב, אבל יש שם כללות נוראיות. אם תשמעו, אז ככה וככה, ואם לא תשמעו, אז דברים נוראים. וזה לא, זה היה לי קשה עם זה, היה לי קשה עם זה. אז זה מורכב. זה שוב מבטל את הבחירה החופשית. אם כן. התנאיה. כן. אז יש פה, הנה, לפני, כן, יש פה איזו מורכבות מסוימת למי שעדיין מעורב בכל הנושא של היהדות. ואתם יודעים את דעותיי, אני אפילו לא מבין מה זה יהדות, מה זה יהדות, אני חושבת יהודה אנחנו, אני, לא, אנחנו עברים, אנחנו אנשים עברים, אני הרבה יותר מתחבר עם זה, אני אדם עברי, איזשהו מקום אני עברי ערבי, כי אבי מעיראק ואבי מתימן, ואת היהודים כולם שונאים, אז מה אנחנו צריכים להיות יהודים, להיות יהודים, בשביל מה? להיות יהודים, אנחנו יהודה, אז ג'ודה זה זה שבגד בישו. אז בשנייה שאתה מוציא את המילה יהודי, כבר כל מי שנוצרי יש לו קונוטציה של בוגד. המילים, הן עושות את הבלגן. טוב, לא חשוב. תודה לכולם על ערב מדהים. היה לי קצת קשה עם האלרגיות, אבל אוטוטו העונה נגמרת, אז יהיה בסדר. תודה על ההקשבה, תודה על הפתיחות. תודה על השאלות היפות ועל התגובות היפות, ותודה שבאתם בפסח, יציאת מצרים. ועברנו חצי שנה אנחנו עושים את חוק האחד, אז נרים כוסית וירטואלית. תודה לימור, תודה לכולם. תודה רבה. כן, ולהתראות לכולם.